מחר יתקיים יום המעשים הטובים כחלק מהיום המבורך הזה. נספר לכם על קבוצת וואטסאפ שהוקמה ושמה הוא צדיק וטוב לו. ומטרתה להקים קבוצת מתנדבים שמארגנת אירועים וקונה מוצרים חיוניים למעוטי יכולת. אנחנו רוצים לומר שלום לתסריטאי מני הסייג, מי שיצר את הקבוצה. שלום, שלום וברכה. תמיד כיף להתארח בערוץ 20, הערוץ המועדף עליי. למרות שהסדרה שלי בערוץ אחר, שהוא גם נחמד, אבל ערוץ 20, אני מת אליכם. גם אנחנו אוהבים אותך מאוד, מני. אנחנו איתך בגלל יוזמה מבורכת שלך. קבוצת וואטסאפ צדיק וטוב לו, קבוצה שבאה בעצם להקים מיזם לסייע לאנשים עם המון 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 נתינה. אתה גדלת בבית של נתינה, אז בואו ספר לנו על היוזמה שלך. אז ככה, לפני שנתיים וחצי החלטתי ש... הפניות שמגיעות אליי הן קצת מתחילות להיות גדולות עליי. כמה בן אדם אחד יכול לתת ולסייע ולעזור עם כל הצניעות, כן, פשוט זה משהו שירשתי מאימא, כן. אליס, עליה שלום, שלא משאירים אף אחד, כל פושט יד, נותנים לו. אז אמרתי, בוא נגייס אנשים שיעזרו לי לעזור, וכתבתי איזה פוסט בפייסבוק, ואז קיבלתי עשרות פניות מעשרות יהודים טובים שרוצים לעזור לזולת. ואז קחתי את כל מספרי הטלפון, וככה הקמתי עוד משפחה גדולה, למרות שיש לי משפחה גדולה משלי. יפה. אז, מני, מסיים, תגיד, כן. לכמה משפחות אתם נערכים לסייע לקראת החג שמתקרב, ובכלל? תגיד, לפני שני החגים הגדולים, שזה ראש השנה ופסח, אז תמיד גם הפניות מגיעות בקצף שצף, וגם אנחנו נערכים, אז גם הקופה, אנחנו שמים יותר כסף בקופה המשותפת שלנו, כמובן שזה הכל מאצלנו, אנחנו לא עמותה רשומה, לא רוצה להיות עמותה, אני לא אוהב את השם הזה, יש בזה ריח לא טוב, אז כן. אנחנו הכל מאצלנו. כן. יפה, אני חייב לשאול אותך, אתה בשנים האחרונות פורח מאוד בתחום שלך, בצורה בלתי רגילה, ורוב האנשים שמכירים אותך כן. בתור היוצר של הסדרה המצליחה שנות ה-80, אבל אתה עושה עוד המון דברים לפרנסתך, מעבר לכך, ויש בריאות טובה, וכשאומרים, כשאלוהים נותן גם פרנסה וגם בריאות, אז אתה רוצה להיות מאושר, אתה תעשה משהו קטן למען הכלל. זה באמת, זה השם השלי שלי, אני, בלי זה אני לא יכול, זאת אומרת, זה ב-DNA שלי, ולראות את הפנים של משפחה שאתה ממלא לה את המקרר לפני החג, ולראות את המשפחה שאתה מארגן לאירוע, כן. שמח, אפילו הרבה יותר מאירועים של אנשים עם יכולות, כן? אתה רואה, אתה מקבל את התודה הזאת מהם, וזה מלא לך את החיים. זה כמו שאתה, אתה יודע, אתה תורם לנזקק, ואתה רואה את המבט שלו, וזה כבר עושה לך טוב, אז תחשוב מה זה עושה ל... למשפחות שממש עזרת להם והצלת אותם ברוב המקרים. ואני משלב ידיים גם עם יקיר הערוץ, יוסי וידר, שהוא חבר לי כאח. כל החיים שלו זה נתינה ועבודה עם בעלי מוגבלויות והכל בחינם, והוא נוסע מאות קילומטרים והוא עוזר. אז אני, אלוהים ברך אותי בחברים כמו יוסי וידר, זו המתנה. והתודה מבורא עולם על, על העשייה שלי. יפה, מני היקר ידידי, שאלוהים ייתן לך באמת רק את הכוח להמשיך לעשות ולתת. תודה רבה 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 לך. תודה רבה לכם, ערוץ 20, נעמתם לי עד מאוד. תודה. ביי, להתראות.